הכנסת, ברוכים הבאים, אנחנו כאן במשכן הכנסת, שלום אורלי רפופורט. שלום יערה זרת, מה שלומך? מה העניינים? אני מצויה, נראה לי שאנחנו באיזה לופ אין סופי של אותן ידיעות שחוזרות על עצמן. אל תגידי לופ. לא, מה פתאום? מה את אומרת על כל המצב, תקציב דו שנתי, חד שנתי, תכף נראה קטע של נתניהו שעוד פעם מתבטא בעניין? תקציב צריך להיות, בין אם הולכים לבחירות או לא הולכים לבחירות, אני מאמרת, אגב, שכן הולכים לבחירות. הולכים לבחירות. אני מאמרת על זה שהולכים לבחירות, גם אם עובר תקציב, איזשהו תקציב בימים הקרובים, ימיה של הממשלה הזאת לדעתי, ספורים, ככה יש שעון חול שהולך ועוזל. טוב, אנחנו נראים פה היום חברי כנסת מכל סיעות הבית, אז אנחנו גם נשמע מהם כל אחד ועמדתו. בוודאי. יש לי תיאוריה אחרת. יאללה. לא הולכים לבחירות. אוקיי. יכול להיות שאני טועה בגדול, יכול להיות שעוד שבועיים נתבשר אחרת, אבל התיאוריה שלי אומרת שראש הממשלה נתניהו רוצה להגיע למצב של איזון. היום יש אנדרלמוסיה גדולה בממשלה הזאת, אתמול הוא גם אמר, הוא אמר בהרעיון בערוץ 20, שאנחנו גם נראה אותו בהמשך השידור, הוא אמר, יש על סיעת כחול לבן שיש פה ממשלה בתוך ממשלה, ואי אפשר לנהל את הדבר הזה. לדעתי הוא רוצה ליישר את הקו הזה, ולכן כרגע עכשיו הוא נותן להם להרגיש ככה מה זה חוסר הסדר הזה, מה הוא יכול להביא, רק כדי לאשר קו. ולדעתי לא נלך לבחירות, לדעתי בסופו של דבר מהאנדרלמוסיה הזאת שיש עכשיו בין הליכוד כחול לבן והיתר, נגיע לאישור קו. אני מאוד רוצה לקוות שאת צודקת, אבל האישור קו הזה, שהוא משהו שהוא מאוד מאוד הגייני, למי שמסתכל על זה מהצד, מהעיניים כמו שלנו, מהעיניים שלהם, זה ויתורים על ויתורים, נכון, על ויתורים, נכון. על ויתורים, שאני לא מוכנה, לא בטוחה עד כמה הם יהיו מוכנים לעשות. וצריך לקחת בחשבון שזה למרות שיש להם המון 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 מה להפסיד. אגב, גם לגנץ וגם לנתניהו, גם הליכוד וגם כחול לבן, במצב רע מאוד, ואני לא בטוחה שהם יצליחו לשקם את זה, אם יהיו בחירות בקרוב. אנחנו מראיינים פה חברי כנסת כל יום, וכולם מתוסכלים. גם שרים, גם חברי כנסת לא מצליחים להעביר את הדברים שהם רוצים להעביר. תסכול גדול, באמת. גם כחול לבן, גם הליכוד לא מצליחים להעביר, גם חרדים אגב. טוב, אנחנו נדבר גם היום, גם על, נוסיף לדבר על פסיקת בג"ץ, עסקנו בזה אתמול. בואו נתחיל בקטע של חבר הכנסת אופיר סופר היום מהוועדה, ועדת המשנה לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה. זה ועדה בראשותו. בואו נראה קטע, הוא מספר על החוויה האישית שלו. בואו נראה. ארוכות של דילמה מאוד מאוד קשה לגבי המשימה. אני חושב שהדבר המרכזי היה שאני לא יכול להשאיר את החיילים שלי כך. שאני לא יכול להשאיר את הפצועים שלי כך. ועם האנרגיה הזאת שצהל ומפקדיו, משרד הביטחון, מדינת ישראל, כנסת ישראל, הריבון, לא מפקירה את פצועיה, לא במהלך הקרב ולא לאחריו. טוב, חבר הכנסת אופיר סופר, קטע מאוד קשה, ולא סתם הוקמה הוועדה הזאת, מהחוויה האישית שלו, הוא מתכוון לטפל באירועים הללו. מצער שזה מגיע רק עכשיו, להגיד את האמת. נכון, וצריך הסיפור הזה של חיילים משוחררים, נפגעי פוסט-טראומה, גם פצועים, הרבה מאוד נשארים עם טעם רע. זאת אומרת, כן. באו, נתנו למדינה, עשו, הקריבו, יצאו פגועים, ובאיזשהו מקום אני חושבת שההרגשה היא שלא לגמרי מטפלים בהם. כמה כן. שנים אנחנו שומעים על הסיפורים של הנפגעים האלו, על העלומי קרב, פעם אחר פעם, זה עולה לכותרות ונעלם כאילו לא היה. כן. והרבה אנשים, וגם חלק מחברי הכנסת, כנראה ששוכחים שהאנשים האלה, זה שהם כבר לא על המרקע או מדברים ברדיו, הם עדיין סובלים. הם עדיין סובלים, הם עדיין לא מקבלים מענה. בעצם זה שאנחנו עד היום לא נותנים להם מענה ראוי, כן. זה ממש מחדל. צריך להגיד שדיברתי עם אופיר סופר כאן ברעיון על, על הוועדה הזו. המדינה לא טיפלה כראוי, הגופים שאמורים לטפל לא מטפלים, וזו הסיבה להקמת ועדה בכנסת. אגב, בפעם הראשונה שעוסקת בנושא הזה, באופן אישי, כן, היו ועדות היו ועדות שעסקו בדיונים מסוימים בנושא, אבל לא ועדה מוכוונת לזה. שוב, הגופים לא טיפלו, ולכן היה צורך בדבר הזה. אני רוצה לעבור לנושא הבא שככה היום, לא יודעת איך להתייחס לזה, נשיא רובי ריבלין.
כאזרח בין אזרחים הוא כותב, מערכת בחירות נוספת זו אינה אפשרות, לא ייתכן שנמשיך ונעסוק באפשרות הזו, כאילו הייתה תרחיש הגיוני, בעוד שאנו סופרים את מתינו. אם לשם תיקחו אותנו, אתם הדרג הנבחר מכל מפלגה שאים, תובילו אותנו אל נקודת השפל המבילה הזו, תקעו את המדינה במכה קשה, מכאיבה ובלתי נסלחת. יש לי תגובה קצת הומוריסטית בקשר לעניין הזה שקלתי לכתוב אותה היום, אבל בואו אני אשתף את זה גם עם הצופים בבית. בנובמבר מתקיימות בחירות... איך אפשר להתייחס אחרת לנשיא, כן. בנובמבר מתקיימות בחירות בארצות הברית. אז אמנם מחלת הריבונות ותוכנית טראמפ לא יצאה לפועל, אבל אולי בנושא של איך לקיים בחירות בתקופת קורונה ותוך כדי מהומות של העם, אפשר לשתף איתם פעולה וכן תהיה הצלחה. תראי, הסיפור הזה של ריבלין, קודם כל, בסוף השבוע יצא איזה ספין של אחד העיתונאים שאולי ריבלין ירוץ לראשות ממשלה. קודם כל, אני אגיד ככה, ריבלין אמר, בני עמי בחרו בטרור. מאז הוא בוחר במה להתבטא. ולמשל, ציפיתי ממנו לשמוע איזו אמירה, למשל, נגד בית המשפט העליון, אתמול עם הפסיקה המזעזעת שלו, בראש הרכב עמד מני מזוז. אתמול הייתה גם מחאה מול ביתו. על הפסיקה באמת המזעזעת הזאת, שעושה חסד עם משפחת מחבל, ולא חושבת, ולו במעט, על משפחת השכול, על המשפחה שנפגעה, על החייל שלנו שנפל, הלוחם שנפל. המשפחה הזאת סובלת, איפה הזכויות של המשפחות השכולות? וציפיתי לשמוע את הנשיא מתבטא בעניין הזה, אני מזכירה, בעבר הוא קינה את מערכת אכיפת החוק, כנופיות שלטון החוק. פתאום שתיקה. עכשיו הוא יודע שאנחנו כבר בעיצומו של משבר כל כך הרבה זמן, הוא נזכר לבוא ולהגיד, חבר'ה, אם אנחנו נלך לבחירות זה שפל מאוד גדול, באמת תודה רבה לך, אנחנו לא זקוקים לעצותיך הפוליטיות. בינתיים, מכל מה שקורה במערכת הפוליטית, הוא לא מועיל. אגב, הוא מתהדר בזה, עכשיו כן, הוא או מי מטעמו, מתדרך עיתונאים לומר שהוא לא נתן לראש הממשלה להרכיב ממשלה. כלומר, הוא לא רוצה להיצרב בתודעה כנשיא שנתן לנאשם בפלילים, ככה זה לפי עיתונאים ש... תחושה שלי כן. שזה הגיע ממנו, כן, או מי מאנשיו. לא רוצה להיצרב בתודעה כנשיא שנתן לנאשם בפלילים, הטיל עליו את הרכבת הממשלה. מי שואל את הנשיא? מי שואל אותו? תשמעי. באמת, יש תפקיד ממלכתי? תקיים את תפקידך, תפסיק להתערב בתוך הסוגיות הפוליטיות. התפקיד הזה לצערנו הוא כבר לא ממלכתי, הוא תפקיד של בן אדם שאוהב לקבל חיבוק מהתקשורת, ובשביל לקבל את החיבוק מהתקשורת הוא יגיד את מה שהוא צריך פעם אחר פעם אגב. עכשיו אני אלך מעבר לזה. עד כמה שהמוסד הזה בזבזני ומיותר, זה פשוט מדהים שעם כל הדיבורים שיש על היום, על איפה לקצץ ואיפה לא צריך להוציא, אף אחד לא פוצה פה מלבד כמה צדיקים, כולל אותי וכנראה אותך ברשתות החברתיות, שאומרים שצריך לבטל את המוסד הזה. ממש. אין לו שום היגיון, ממש. אין לו שום תכלית, חוט מנזק ופילוג בסופו של דבר בעם, כי כל פעם שאתה בוחר צד, אתה מפלג, כל עוד יותר על אחת כמה וכמה, מכיוון שבוחרים כל פעם את התפקיד הזה, זה כאילו תפקיד ממלכתי, אבל הוא תפקיד פוליטי. כן. הוא תפקיד לחלוטין פוליטי. נכון. מי שנבחר לתפקיד הזה פעם אחר פעם, אנשים פוליטיים שמגיעים מכיוון אחד, משנים את אורם, או לחלופין מראש מקבלים את החיבוק, לא להזכיר את החגיגות יום הולדת 90 של פרס, זיכרונו לברכה. אין לתאר את זה, אין להסביר את זה, ושוב, זה מדהים שזה לא עכשיו משהו שמדברים עליו מכל הצדדים הפוליטיים. טוב. זאת אומרת, ללכת למחות מול ביתו של בואו נסגור את המוסד, הנה הבית חליפי לראש ממשלה, נפטרה הבעיה. טוב. אם יהיה צורך. עוד קצת ענייני תקציב, ראש הממשלה היום מתבטא שוב בעניין הזה, בואו נראה את הקטע. כן, סיימתי עכשיו תדרוך וסיור. בבסיס חיל אוויר עם רמטכ"ל ומפקד חיל האוויר. חיל האוויר פועל ברדיוס של 360 מעלות נגד האיומים על מדינת ישראל. 95% מהאיומים האלה מקורם באיראן. איראן מאיימת עלינו עם נשק גרעיני, עם טילים מדויקים, עם טילים סטטיסטיים, עם הגרורות שלה, הן בלבנון, הן בעזה וגם במקומות אחרים. אני שיבחתי את הפעולה של חיל האוויר, אני רוצה להעביר לכל הגורות של איראן, לרבות בעזה, יהיה מחיר כבד מאוד לטרור הבלונים, אנחנו לא נסבול את זה, אנחנו נפעל ונגבה מחיר יקר. עשינו את זה בעבר, כדאי שיזכרו זאת, כי נעשה זאת גם עכשיו.
מעבר לכך, אנחנו נדרשים להעביר תקציב במהירות על מנת לענות על הצרכים של הטייסות ושל המערך של צה"ל, גם כדי לתת לנו הגנה וגם כדי לתת לנו התקפה. היכולת שלנו היא גבוהה מאוד, היא צריכה להיות גבוהה עוד יותר. אנחנו לא מפסיקים לרגע. תוך כדי זה שאנחנו נאבקים בקורונה, אנחנו גם שומרים על ביטחון ישראל בכל מקום שהוא קרוב ורחוק. שיר, יש פה שאלות גם? כן, בבקשה. כן. אני לא עוסק באולטימטום. אני חושב שצריך להעביר תקציב מיד גם לצרכים של הביטחון, גם לצרכים של המדינה. אנחנו צריכים לפתוח את שנת הלימודים. שנת הלימודים, כל הלימוד המשלים, כל המתנסים, כל תוכנית הילה, כל הדברים שהמשפחות מצפות להם, אנחנו לא יכולים להעביר את זה אם נחכה לתקציב דו-שנתי בעוד כמה חודשים. אנחנו צריכים את זה עכשיו. צהרונים, צהרונים, לא יהיו. לעומת זה, אם מעבירים תקציב עכשיו לכמה חודשים, פתרנו את הבעיה הזאת, הולכים אחר כך לתקציב של 2021 בלב שקט, גם בנפש חפצה. כן, בבקשה. תוספת רמי שאני גלי צהר. כן. שלום לך. התושבים רוצים שתראו בכל בלון, כי דין בלון כדין רקטה. איך אתם מתייחסים לזה? אנחנו נתייחס לזה בחומרה רבה, ואתה תראה את התוצאות של זה מהר מאוד. כן. יותר חשוב שהחמאס והג'יהאד האסלאמי, הם יראו את התוצאות הקשות של הפורענות הזאת. ויהיה לזה תוצאות קשות, מחיר כבד מאוד. תודה. תודה רבה. על כל המיזמים החברתיים, הפרויקטים החינוכיים שנסגרים כעת בגלל אי-העברת תקציב, ראש הממשלה מתייחס לזה ואומר, אם לא נעביר תקציב עכשיו, לא 2021, עכשיו תקציב, ולא ללכת לבחירות, אנחנו לא נוכל להעביר את התקציבים לאותם פרויקטים. אני מסכימה, אני גם שמעתי את איילת שקד אומרת את זה אתמול, מתראיין באיזה תוכנית וחוזרת על הדברים האלה. הם מובנים, הם צודקים, כאילו אין לתאר עד כמה זה צודק וזה נכון, זה באמת לא הגיוני שמדינה מתנהלת ללא תקציב לאורך כל כך הרבה זמן. בגלל זה אני חושבת דווקא שהמצב הוא עד כדי כך נפיץ עכשיו מבחינת הליכה לבחירות. זאת אומרת, כבר אין דחייה. אנחנו הגענו, זאת אומרת, אם כל פעם היה אפשר לדחות ולדבר על זה עוד קצת, ומה יקרה, ומה... זהו, זה הולך לקרות. כחול לבן מתבצרים בעמדתם בעניין הזה. נכון. אז צד אחד הולך להיות לא מרוצה, וצד אחר הולך לעשות את מה שהוא רוצה. וזה, לדעתי, עלול להביא לפיצוץ, שכמו שאמרנו, יביא לבחירות, בדיוק על זה זה יושב. ונקווה שיהיה טוב, ולא מתחשק בחירות. את אומרת שיהיה בחירות, אני אומרת שלא. עוד שבועיים, אני אומרת שיהיה בחירות. זה ארוחה משהו על ההתערבות? יאללה, בכיף. איפה אני? בואי אליי למרפסת. דגל ישראל, גגות תל אביב. אבל אני רוצה להגיד מעבר לזה, בקשר לבחירות, הדבר הכי מטריד, אני חושבת, בהליכה לבחירות עכשיו, זה שמשהו במבנה של ההליכה, קודם כל, אחוז החסימה על השולחן, צריך להוריד אותו מיד. זה אינטרס, אני חושבת, של באמת כל רסיסי המפלגות, החל ממרץ. כן. החל ממרץ, מפלגת העבודה. אני לא בטוחה שימשכו לזה. לא בטוחה. אבל זה משהו נכון, אגב, גם מבחינת בנט, אם הוא רוצה לגוון קצת את הרשימה שלו, ומבחינה גושית זה גם יותר נכון. נקווה שזה יקרה. טוב. פרסומות? פרסומות. חברים, מצטרפת אלינו חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, שלום. שלום. את גם יושב ראש הוועדה למניעת להתמודדות עם סמים ואלכוהול. נכון, להתמודדות עם סמים ואלכוהול. אני אומר שהוועדה שבראשותי, בעצם אני החלטתי להתמקד בנושא של התמכרויות, להסתכל על הנושא הזה דרך הפריזמה של התמכרויות. כתוצאה מכך אני גם ביקרתי בשבוע שעבר, גם במלכישוע וגם בעמותת הדרך, בעצם קהילות טיפוליות שעושות עבודת קודש כדי לטפל במה שאנחנו לא מבינים אפילו שיקרה, במסגרת זו יזמתי את הדיון היום בתוכנית הילה, כיוון שבעצם 8,000 בני הנוער ובנות הנוער שיסיימו ברחוב עם תוכנית הילה תיסגר, יגיעו גם לסמים ואלכוהול. לאותם מקומות בדיוק, טוב, שלא אז יכולים לספוג אותם. אז בואי באמת נדבר על הדיון, ותסבירי לי, אני רוצה באופן ענייני את שורש הבעיה, כי את יודעת, כל אחד מאשים את כולם, וזה מאוד קל, השיח הפופוליסטי הזה, אני לא שם. אני רוצה להבין את שורש הבעיה. יש פה הסכמה בין כל 120 חברי כנסת שפרויקט הילה ופרויקטים נוספים הם חשובים אין כמוהם.
יש פה בני נוער באמת ש... הם מלאכים, אבל צריך לתת להם יד ולעזור להם לסיים את הבגרויות, להתגייס לצהל, לעזור לקהילה, הם עוזרים לקהילה. תני לי את שורש הבעיה. אני רוצה לומר לך משהו, אני רוצה לומר כך. קודם כל, זה נוגע לכל הסיבה שכחול לבן מבחינתי נכנסה לממשלה הזאת. אני אומר, המילה אחריות בסופו של דבר, וזה מה שאני ראיתי הבוקר בדיון הזה. אני פגשתי בבוגרים של התוכנית, בהורים של ילדים בתוכנית היום, ובהורים שהיו בתוכנית בעבר, וגם במי שאין להם את העורף הזה, והגיעו לדיון רק כדי באמת לחלוק את הדרך שהם עשו, וכמובן את כל נשות ואנשי החינוך, שעמדו היום בבוקר לפני הדיון בוועדה, בפני שימוע, שימוע המוני בזום ככל הנראה, שבסופו של דבר גם בעצם הודיעו לי במהלך הדיון שעצרו את השימוע, אף אחד מהמורים האלה לא זומן היום לשימוע. ההשלכה של השימוע הזאת זה שגם כשימצא תקציב לתוכנית הזאת, כל המורים האלה כבר לא יהיו שם. את מניחה שהפסיקו את השימוע בגלל קיום הוועדה? אני לא יודעת. אני לא יודעת לענות על השאלה הזאת. אני יודעת שהיה דיון בוועדה, אני יודעת שבמהלך הדיון בוועדה אנחנו קיבלנו את הבשורה שהמורים האלה לא יזומנו לשימוע. אני יודעת שבסופו של דבר האחריות שלנו ולשאלתך. אין מצב שתוכנית כזאת יכולה להסתיים. מדובר בחוק חינוך חובה. זוהי רק חובת המדינה לתת כן. את החינוך שמגיע לכל אחד מילדות וילדי ישראל. אין פה שאלה שבראשון לספטמבר חלק מהילדים ילכו לבית ספר וחלק לא. זהו בית הספר של הילדים. תוכנית הילה, זהו בית הספר של 8,000 הנערים והנערות אז הללו. אז איפה זה נופל? כרגע כמובן שזה נופל בנושא התקציב. אני אומר שהיום עוד יותר היה מרתיח לשמוע שהתקציב קיים. החשכ"ל לא עלה לצערי, למרות שביקשנו גם במהלך הדיון להבין מה מונע מהשחרור של הכספים שנמצאים במשרד החינוך ואינם מאפשרים כרגע שימוש, ואני אומר עוד יותר מכך, זה גם לא מספיק טוב. כיוון שגם הכסף שיש שם הוא כסף שנמצא שם לחודשים הקרובים, לא בא בחשבון שחוסר הוודאות הזאת תחזור בכל חודשיים. צריך עכשיו תקציב 2021 לתוכנית הזאת, ובכלל, לתוכניות במשרד החינוך. אומר ראש הממשלה נתניהו, ובכלל אנשי הליכוד אומרים, תקציב עכשיו נעביר אותו במהירות לחודשים הקרובים, ולאחר מכן נעבוד על תקציב 2021. אבל עכשיו עניתי בדיוק לשאלה הזאת. כן, אני מבינה, אבל אני מנסה להבין את ההיגיון. הרי לא ייתכן להביא תקציב תוך שבוע או תוך שבועיים לשנה וחצי קרובות, בתקופת קורונה, הרי לוקח זמן גם במשרד האוצר לעבוד על תקציב קודם כזה. קודם כל, ייתכן להביא בעוד שבועיים את התקציב הזה ל-2021. אנחנו מדברים על תקציב חגים, הרי זה נשמע זוי, מעבר לזה שהסכמים צריך לכבד, מעבר כן. לזה שזה מה שהבסיס כן. להסכמה לקחת אחריות שעל בסיסה כחול לבן נכנסה לממשלה הזאת, הוא הסכם לתקציב, לא, זה כבר לא דו-שנתי, זה ממש לא נכון, זה תקציב חגים לעומת תקציב 2021. היום הייתה העדות, כמו שיש לי בכל אחת מהוועדות שאני יושבת בה, תזכורת למה חייבים שיהיה תקציב ל-2021. אי אפשר, בתקופה כזאת של חוסר ודאות, להמשיך או להוסיף לחוסר הוודאות של התלמידים, של ההורים, של המורים, להוסיף לחוסר הוודאות הקיימת בצל הקורונה, את הנושא הזה שאנחנו לא יודעים מה יהיה. אני רוצה לשים, ליישר פה קו. זה לא עניין ששר החינוך לא רוצה להעביר את הכסף, זה עניין שאוצר אומר, אין לנו תקציב, אז אנחנו לא יכולים להעביר את הכסף. במקרה הזה יש עניין כפול, כיוון שמשרד החינוך אמר לנו שנמצא כסף, הוא נמצא כרגע במשרד החינוך, הם רק לא יכולים להשתמש בו. זה מה שנקרא, זה לא צבוע. זה לחלוטין, והאישור של החשב הכללי, הוא זה ש... או החוסר אישור של החשב הכללי, הוא שמונע מהם את האפשרות להשתמש בו במיידי, כדי שנדע שעכשיו אפשר להשתמש בו. הראשון לספטמבר זה בעוד 3 שבועות. יש לנו את הזמן, ואנחנו דורשים שתהיה תוכנית ארוכת טווח, שנה קדימה, 2021, כדי שכל הילדים האלה, וכל המורים האלה, וכל ההורים, וכל המסגרות תדענה, שהם ממשיכים לקיים את חוק חינוך חובה, בסך הכל חובתנו כמדינה. אבל בכל זאת... בכל זאת, ההתעקשות שלכם, של שתי המפלגות, בוא נגיד ככה, יש התעקשות, כל אחד מתבצר בעמדתו, הסיפור הזה לא ייגמר. אנחנו נלך לבחירות אם הסיפור הזה לא ייגמר. אז קודם כל, אני ממענת להאמין שיש מי שיוציא, זה טירוף הדעת להוציא את מדינת ישראל, את אזרחי מדינת ישראל. אז אם זה טירוף הדעת, תלכי ליושב ראש הסיעה ותגידי לו, יושב ראש מפלגת כחול לבן, תגידי לו, אדוני, בוא נעביר תקציב עכשיו, הפוליטיקה אחר כך. אני שוב אחזור על זה, אני גם אחזור על זה שוב ושוב. אני אתחיל קודם כל ככה, הסכמים חייבים לכבד. גם אם זה קורונה וגם אם צריך להתאים את מדינת ישראל למשבר. הדבר השני הוא טובת אזרחי מדינת ישראל. לא ייתכן להעביר תקציב חגים, לא הייתי
עושה את זה בביתך הפרטי, לא במקולת, לא עסק שעובד ככה. בביתי הפרטי גם לא הייתי מעבירה תקציב לעוד שנה וחצי במשבר קורונה. את היית מעבירה, את היית יודעת מה את עושה בשנה הקרובה בביתך הפרטי, לא היית לוקחת משכנתא נוספת אם את לא יכולה לעמוד בה, ולא היית מוציאה כספים שאין בביתך הפרטי, וכך צריכה לכל הפחות להתנהל מדינה, שנה קדימה, לא אמרתי 5 שנים, ולא אמרתי 10, שנה, 2021, זהו התנאי לאפשר לתת ודאות כלכלית וודאות פוליטית, הן באות יד ביד, הוודאות הפוליטית יחד עם הוודאות הכלכלית, כך זה נועד להיות, וכך זה גם חייב להיות לטובת כל אזרחי מדינת ישראל. טוב, את רוצה להתייחס לפסיקת בג"ץ אתמול לגבי הריסת בית המחבל, בוטל בעצם הצו להריסתו. אני אומר שאני כמשפטנית לא רוצה להתייחס לפסיקת בג"ץ כי לא קראתי את פסק הדין. בהזדמנות, אם אני כן אקרא את פסק הדין, אני אשמח להתייחס אליו. באופן כללי, אני חושבת שבכל מה שנוגע לפסיקת בג"ץ, כך ראוי שכל אחד ינהג. לא, המדינה ברור שתקיים את הפסיקה, אבל יש זעקה גדולה נגד אותה פסיקה שבעצם מבטלת את הצו של, בעצם את המדיניות של מדינת ישראל, מערכת הביטחון. שוב, אני לא אעיר על משהו, כן. אני כאמור לא קראתי את פסק הדין, ולכן אני לא אעיר עליו. אוקיי, מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים למליאה כרגע, בואו נראה מה קורה במליאה. הממשלה ועוד ארגונים רלוונטיים, ויש התקדמות בנושא, וכנראה שאנחנו כן נבטל את הדחייה הזאת. יש איזושהי מכשול משפטי שאנחנו צריכים להתגבר עליו, ואני מקווה שהחוק ייכנס לתוקף בראשון לתשיעי. כניסה לתוקף של חוק הפיקוח והחמרת הנישה, כאן רוצה לציין את יושב ראש הוועדה לזכויות הילד, חבר הכנסת ג'בארין, שקיים במהלך השבוע האחרון כבר שני דיונים מאוד מאוד חשובים לקידום החוק. לצערי אנחנו רואים עונשים, ענישה מאוד מאוד מקלה ומגוחכת לאותן מתעללות שמואשמות בבית משפט. כנסות, עבודות שירות, מאסר על תנאי, אין מידתיות בין חומרת המעשה לחומרת הענישה. הצעת החוק שאני מקדם כבר שנה, אני מנסה, קובעת שכל מתעללת בפעות תשב בכלא, לא פחות מכך. משפט אחרון, כי משפט אחרון, אני קורא לך שוב, אדוני שר המשפטים אבי ניסנקורן, תתמוך בהצעת החוק שלי כלשונה, בלי עבודות שירות, עוד היום, ונמנע את האסון הבא. זו החובה שלנו לשמור על ביטחון הילדים שלנו. תודה. תודה. חבר הכנסת אריאל קלנר, בבקשה. בעקבות פסיקת בג"ץ אתמול, שביטלה את צו הריסת בית המחבל, שרצח את הלוחם עמית בן יגאל השם מקום דמו. הדברים שאקרים מתבססים על פוסט שאלה אמש הרב חיים נבון, יש לי כלל אצבע בנוגע להתלבטות, אלו שאלות אינן מעניינו של בית המשפט. כל נושא שבו אתה יודע מראש מה יפסוק כל שופט לפי השקפת עולמו, אינו נושא משפטי אלא מוסרי, ואין בו שום יתרון לשופטים, ובדרך כלל להפך. השופט איש השמאל קרא והשופט איש השמאל מזוז פסקו נגד השופטת הדתייה בנוגע להריסת בתי מחבלים, וזה לא הפתיע אף אחד. שני שופטים חילוניים, גרוסקופ ופוגלמן, פסקו נגד השופט הדתי הנדל בנוגע לחמץ בבתי חולים בפסח. וגם זה היה צפוי. מתוך 9 שופטים שדנו בפסילתם של המועמדים לכנסת בן ארי וכסיף, 7 השופטים המזוהים עם השמאל פסלו בלי למצמץ את הימין הקיצוני ואישרו את השמאל הקיצוני. רק 2 השופטים המתנחלים, במקרה לגמרי, מינץ וסולברג, היו די ישרים כדי לומר שצריך ליישר קו בין שני הקצוות. בכל המקרים הללו, כאשר היה די ידוע מראש מה יפסוק כל שופט, לפי זהותו והשקפתו, סימנו שאין מדובר בשאלה משפטית, שצריך בשביל ההשכלה המשפטית או ניסיון משפטי. ולגבי ויכוח בין רעיונות וערכים, יש שיטה מעניינת שנקראת דמוקרטיה, בה מכריעים בין רעיונות בבית הנבחרים, ולא בקבוצה נבחרת שבוחרת את עצמה בשיטת חבר מביא חבר, או יותר נכון, שמאלן מביא שמאלן. תודה. תודה, חבר הכנסת עמית הלוי, בבקשה. אדוני היושב ראש, חברותיי וחבריי לכנסת, אני חושב שאין לב שלא כאב ואין עין שלא דמעה היום שהיא שמעה את אבא של עמית בן יגאל זכרונו לברכה. הוא לא ביקה היום את רצח בנו, הוא ביקה את העובדה שהוא לא הבין את הטרמינולוגיה של בג"ץ אתמול. הוא לא הבין איך שופט בישראל, אני אצטט, מגדיר את הרצח המכוון שלו, חייל צה"ל בפעילות מבצעית, כלא מקרה קיצוני. כן, השופט קרא כתב,
הריסת בית, כן, היא צריכה להיות שמורה רק למצבי קיצון. רצח חייל, גולני חייל בארץ ישראל, חייל, כל חייל שהוא, הוא דבר שבשגרה, הוא לא מקרה קיצון. ואני רוצה להוסיף עוד משהו מזעזע בהקשר של הטרמינולוגיה, כן, בתיאור הרצח, כותב השופט קרא, המפגע, כמו שהוא קורא לו, עלה על גג דירתו בקומה השלישית, נטל משם חצי בלוק, השליחו לעבר החיילים, וכתוצאה מכך, קיפד את חייו חייל צה"ל. תיאור טיולי מאוד של טיול, וזה אחרי שהתביעה במשפט אומרת שהוא חיכה ש... טוב, חזרנו, כן? שלום למתן כהנא שעובר פה עכשיו. חבר הכנסת... אנרכיסטי. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד תלם, שלום. שלום, שלום. אתם עושים לי פה עכשיו קואליציה... בעצם אתם אופוזיציה ביחד, נכון, אתם ביחד באופוזיציה. יש אופוזיציה הומוגנית. מה העניינים? לא משעמם. לא משעמם. אבל לא כל כך טוב למדינת ישראל. אנחנו משתדלים לעזור, שיהיה טוב. אתם עושים, אתם קצת, קצת מקלות בגלגלים לממשלה הקואליציה, הזאת. בואו אפילו ספציפית, גנץ ונתניהו עושים את ההצגה בשביל כולם, אפילו לוקחים לנו את העבודה כאופוזיציה, הם כל כך חווים. מי האופוזיציה השני. בכחול לבן וליכוד? מי האופוזיציה? מי האופוזיציה הם ביניהם? ראש הממשלה כרגע זה נתניהו, זה נראה כאילו גנץ הוא האופוזיציה. טוב, אתם מתכוונים לעלות מחר הצעת חוק בעניין שנשם בפלילים לא יוכל להרכיב ממשלה? נכון, גם יש הצעת חוק שלי, אבל לדורות הבאים. אבל אני מניח שפחות ירצי לדבר על זה, על הקמת מועצת הדורות הבאים, על זה שההחלטות עכשיו, החלטות על 130 מיליארד שקל, לראות את ההשלכות שלהם על הדורות הבאים, והסתכלות קצת לטווח ארוך. אני מקווה שיתמכו חברי הקואליציה בהצעת החוק, שירגשה שלו. תסביר לי, תרחיף רגע על העניין הזה. איזה? של הדורות הבאים? כן, של הדורות הבאים. הקמת מועצת הדורות הבאים, זה הכוונה להקים מועצה, כן. של בן אדם שהוא לא קשור לפוליטיקה ולמפלגות, דרך אגב... מה, שופט? לאו דווקא שופט. אוקיי. הוא יכול לבקש, יש לו סמכות לבקש, ולתת את ההשלכות של, של ההחלטות שהרשות המבצעת המחוקקת והשופטת. הוא יכול גם לדרוש... אתה מקים רשות נוספת בעצם, רביעית, אם לא, אני מבינה. לא, זה לא רשות רביעית. הוא אין לו שום סמכות לעצור או למנוע או לשנות החלטה. הוא לא יכול להפריע. הוא יכול רק להגיד את ההשלכות לטווח ארוך, הוא לא יכול לעצור שום דבר. אבל החידוש הגדול, שזה גם ברשות השופטת, כי בעצם גם לפעמים פסקי דין, יש להם השלכות לדורות הבאים, ומן הראוי שיהיה נציב, ומישהו שהוא נותן את היחד עם צוות, כמובן רציני, נותן את ההשלכות קדימה לטווח ארוך של כל ההחלטות של הרשות במדינה. זה סוג של נציב ביקורת? לא, זה לא נציב ביקורת. הוא בא ואומר, אוקיי, עכשיו אתם מחליטים לתת, להוציא 70 מיליארד שקל על ביטחון. כן. סתם כדוגמה. Mm-hmm. זה אומר שמדינת ישראל עכשיו תיכנס עם הוצאה של 70 מיליארד שלא תכננו. Mm-hmm. אני מציב, ואז הוא אומר שבדור הקדימה נצטרך הגירעון ככה וככה יגדל, הדבר הזה יגרום לככה וככה תשלומי מיסים, ואז מי שיהיה עוד 20-30 שנה יצטרך לשלם עוד יותר מיסים כי בעקבות זה. הוא לא יכול לעצור שום דבר, הוא לא יכול לתקוע, אני נגד בירוקרטיה. בירוקרטיה הפכה להיות מאוד מאוד קשה במדינת ישראל, כן. אבל הוא כן יכול להביע את ההשלכות ארוכות הדווח, עוד פעם, רשות מבצעת, רשות מחוקקת ורשות שופטת. אוקיי, טוב, אז בוא נתייחס באמת להצעת חוק שם עולה מחר, יוזמה של יש עתיד, mm-hmm. נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה, אגב, התעדכנתי היום שכחול לבן לא מתכוונים להיות חלק בהצבעה הזאת. קצת פחדנים, הייתי אומר. למה פחדנים? אולי הם דמוקרטים. הם פעם, מה זאת אומרת, פעם הם היו בעד, אבל זה לא עניין של דמוקרטיה, זה כמו שנאשם בפלילים לא יכול להיות שר. אז אנחנו באים ואומרים, אוקיי, בגד... לא בחוק. בהחלטה... החוק אומר אחרת, יש הלכת דרי פנחסי שקצת נכון, לקחה להחלטת הסמכות. החלטת בית אומר... משפט, ועדיין, מה לעשות, אנחנו במדינה דמוקרטית, בית משפט מכריע לפעמים בשאלות כאלה. אז אנחנו באים ואומרים שחבר כנסת שנאשם בפלילים, בעבירות חמורות, לא יוכל לקבל את המנדט להרכיב ממשלה. יש. כי לפעמים, כי יכול להיות הרצון שלו, הסדר העדיפויות שלו יהיה לפעמים אישי, וזה יבוא על חשבון טובת מדינת ישראל. אז בעצם לפי הצעת החוק הזו, אנחנו מאפשרים לפקיד, בכיר ככל שיהיה, להלן יועץ משפטי, לאחר הבדיקה של פרקליטות וכו', יועץ משפטי, מגיש כתב אישום נגד מי שהוא ראש ממשלה, או שר, אתה יודע מה, אני גם אקח אותך לשר, אין לי בעיה שנדבר גם על זה. ואותו פקיד, בהחלטה הזאת של הגשת כתב אישום, יבטל את הכרעת העם. אני, כאילו זה קצת מוזר לי עצם הדוגמה. נהג של ראש ממשלה לא יכול להיות עם השלב כתבי אישום. כי אתם נבחר הציבור. מנהל בית ספר של הילדים של הצופים לא יכול להיות. כל נבחר ציבור שיהיה, גם יש עתיד חלילה, ואני לא מאחלת שום דבר לאף אחד. אם יהיה לו כתב אישום והעם בחר בו, אני רוצה שהעם יחליט. לא יועמש ולא פרקליט מדינה ולא אף אחד אחר. העם יחליט. אני רוצה להאמין שעדיין היוצא דופן,
זה שלא יהיה נבחר ציבור שיש עליו כתבי אישום על הפרת אמונים על מדינת ישראל, שוחד ומרמה, ושהוא דרך אגב רימה את מדינת ישראל. למעשה אתה הופך את מי שנאשם לאשם, כלומר אתה אומר אין לו זכות חפות. אני לא אשם, אני ההפך, אני אומר שעכשיו יזוז הצידה, ינהל בחודש חודשיים את המשפט שלו ויגמור עם הסיפור הזה. אבל העם רוצה אותו. כלומר, אתה אומר, החלטת הרוב לא רלוונטית? אני לא חושב שהחלטת הרוב, בטח שהחלטת הרוב. זה אותו דבר לצורך העניין. אם עכשיו חלילה יהיה איזשהו נבחר ציבור שייכנס לכלא, והעם יבחר אותו, אז הוא צריך לצאת מהכלא, לא משנה מה הגזר דין שניתן לו, כי העם בחר אותו. לא, יש הבדל בין ראש ממשלה שנמצא בכלא לבין ראש ממשלה שנאשם. אני אסביר לך אוקיי, למה. לא, אבל נגיד... כי ראש ממשלה שהוא נאשם, mm-hmm. הוא עדיין חף מפשע. אין ספק. אין ספק שכל עוד לא הוכח אחרת, כל עוד לא הוחלט על ידי בית משפט, הוא חף מפשע. אבל אם כל מה שהוא עבר בתהליך של חקירה משרתית, של פרקליטות, של יועץ משפטי הממשלה, החליטו שהוא נאשם, אותו דבר, ואת רוצה למנוע את האפשרות, או את רוצה בעצם לאפשר לו, לאפשר לעם לבחור אותו להיות ראש ממשלה, אותו דבר את יכולה להגיד גם אחרי זה, בוא נלך שלב קדימה, חלילה אותו בן אדם ייכנס לכלא, יגידו שלושה שופטים או ארבעה שופטים או חמישה שופטים, הכניסו בן אדם לכלא, חמישה אנשים, הם אלה שילכו נגד רצון העם, אז יבוא פעם הבאה איזשהו אסיר, לא משנה מי, יגיש את עצמו לבחירות, יבחר לכנסת, ואופה, יצא מהכלא, זה יהיה דרך יציאה לכלא. לא, אבל יש הבדל בין החלטת שופטים לבין החלטה של איש אחד, יועץ משפטי שמגיש כתב אישום. אבל הוא לא מגיש את זה out of the blue. זה בא אחרי פרקליטות, בא אחרי חקירת משטרה, בא עם כתבי אישום מאוד מאוד מפורטים, וגם אני אגיד לך מה, אם בינואר שלושה ימים בשבוע מצופה ממנו להיות מבית משפט, יהיה קשה לצפות ממנו לנהל את המדינה, אחת מהקשות והמסובכות בעולם, ויש לי הרבה הערכה לנתניהו כמי שהיה ראש ממשלה. אתה יודע, אבל מספר המנדטים שמצליח הליכוד בראשות נתניהו להביא, זה לא מגיע במפלגות אחרות. אנחנו רואים גם בסקרים, ואני לא מתרשם מסקרים, אבל ניתן להבין איזושהי מגמה לפי הסקרים הללו. הוא מוביל על כולם בפער ניכר. הוא כרגע ראש ממשלה. כן. אנחנו, אף אחד לא לוקח את זה ממנו. כן. אנחנו רוצים לשנות את זה. אנחנו חושבים שהעם מתחיל להבין שכבר הוא לא פועל כל כך הרבה וכל כך טוב למען העם, כמו שהוא עשה אולי בעבר, והוא קצת יותר מדי שם את טובתו האישית ואת האינטרסים האישיים שלו לפני טובת העם, זו דעתנו. טוב, בסדר, דעתכם. אם יהיה בחירות, נחליט אותם. רוב הבניין הזה חושב שכן, אני חושב שלא כל כך מהר, זו דעתי האישית, אבל אני בדעת מיעוט. ולמרות שאני באופוזיציה, אני חושב שזה אסון למדינת ישראל. הלוואי, בחירות זה אסון? בחירות זה אסון למדינת ישראל, הלוואי, וישבו נתניהו וגנץ, שני אנשים שכרגע כל הבחירות הם סביבם, אולי סביב נתניהו, אבל לא משנה, ויקבלו החלטה כמו בוגרים אחרים, כמו המנהיגים, כמו אנשים שיש להם אחריות עצומה על גורל מדינת ישראל בתקופה כל כך קשה. אתה מצטער שנכנסת לממשלה תחת נתניהו? לא, אני לא מצטער. אני חושב שבסופו של דבר כל מה שאמרנו בכחול לבן מהניסיון שלנו בפוליטיקה וסביב נתניהו הוכח כנכון, והם אומרים לנו את זה עכשיו, כל הזמן. כן? אומרים לנו את זה בוועדות. מה אומרים לכם? הם אומרים לנו, מה שאתם אמרתם היה נכון. בנתניהו, לא חשבנו שכל כך מהר נתניהו ינסה לצאת מהסכם שהוא בעצמו חתם עליו, ואפילו על סעיפים שהוא בעצמו התעקש עליהם. זאת אומרת, יש הסכם, עוד לא עברו שלושה חודשים, וכבר רוצים ללכת לבחירות. על אי הפרה, בעצם על הרצון לעמוד בהסכם הזה. עוד פעם, אני לא המגן הגדול של כחול לבן, הם עשו טעות, ועל טעויות משלמים. אם תהיה עכשיו הצבעת אמון בממשלה הזו להחליף את הממשלה, אתם תצביעו בעד או נגד? בערך שנצביע בעד להחליף את הממשלה, חושבים שזו ממשלה נוראית. יכולה לקום בממשלה צרה, אתה יודע, ליכוד... יכולה גם לקום ממשלה אחרת. יש גם כאלה, ואני נותן לך סוג של, אני לא יודע כמה את יודעת מזה, יש אנשים בבניין הזה, אפילו בכחול לבן, שמדברים על האפשרות שלקיים את הרוטציה המקורית של כחול לבן ולבוא ולתמוך ביאיר לפיד להיות ראש ממשלה כדי להימנע מבחירות. כלומר, בסופו... אנשים מכחול לבן רוצים להמליץ על כך שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה ולחבור לפיד. האפשרות הזאת עלתה על הפרק. בוא נגיד את זה ככה, ואני אומר את זה בזהירות המתבקשת. היא עלתה על הפרק, זה משהו שנמצא באוויר, וזה משהו שאת יכולה להבין את כחול לבן, כי הם רואים בכל הסקרים שהם נעלמים. במקרה הטוב מתרסקים, במקרה היותר גרוע נעלמים. זה גרעין מסיבי בכחול לבן, או שזה בודדים ככה שהעלו את הרעיון? בוא נגיד שרוב האנשים שיודעים שעתידם הפוליטי נגמר אם יש בחירות, יכולים להיות מאוד בעד, וגם רובם מעריכים עוד את לפיד, הרבה יותר משמעריכים את נתניהו. הרי סך הכל בסופו של דבר היינו פעם ביחד. אז למה שהם המליצו על גנץ לראשות ממשלה, נניח בקונסטלציה עם יש עתיד? או שלפיד לא יישב תחת? אנחנו לא, לפיד אמר
וגם אני תומך באמירה הזאת באופן חד משמעי, מי שהוכח את המנהיגות ושהוא ראוי להיות ראש ממשלה ושהוא אלטרנטיבה אמיתית זה יאיר לפיד. מי שמתאים להחליף את נתניהו כמה שיותר מהר בשביל לקבל החלטות וקבל החלטות קודם כל לטובת מדינת ישראל זה יאיר לפיד. אני חושב שגם בכחול לבן, גם אם לא יודעו את זה בפומבי, הם מתחילים להבין את זה שהעמוד השדרה והכוח והאיתנות וההליכה בדרך ואי סטייה מהדרך נמצאת אצל לפיד. טוב, אז בוא, יש לי קצת בעיות בחשבון. אם יש נציגים מכחול לבן, יש עתיד, מי עוד בשביל להקים ממשלה כזאת? הרגע ראינו אנשים מהאופוזיציה, הכל יכול להיות. מה, אתה רומז על אנשי ימינה? שיתמכו בלפיד כראש ממשלה? אני לא, הכל אפשרי בפוליטיקה הישראלית. אני חושב שאת יודעת יותר טוב ממני שבין בנט לנתניהו, בין שקד לנתניהו, אין את האהבה הכי גדולה. והרבה מאוד אנשים גם בגוש... בגוש של הקואליציה הנוכחית, אני לא רוצה לקרוא זה גוש הימין, אבל בגוש הקואליציה יש הרבה מאוד אנשים שכבר רוצים שנתניהו יפנה את המקום שלו בעולם הפוליטי. אז אפשר להגיד שובה של ברית חדשות. האחים. הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. בפוליטיקה למדנו שהכל יכול להיות. ומעבר לזה? גם בליכוד יש אנשים בספסלים האחורים שמבינים שאם יהיה עכשיו בחירות, או שיהיה פריימריז, הם יכולים למצוא את עצמם בבעיה מאוד גדולה, כי הם לא בחרו בארצי, או שהליכוד לא יקבל, גם הם רואים את הסקרים, לא יקבלו מספיק מנדטים, ואז הכהונה שלהם בכנסת הייתה מאוד מאוד קצרה. כן. גם אנחנו יכולים להביא עריקים אלינו. מהליכוד. זה השורה התחתונה. מהליכוד. כל מיני גורמים, כל מיני מקומים. אתה אומר את זה מבוסס גם, אתה אומר ככה, גם להביא עריקים מהליכוד, וגם שימינה יתמכו בלפיד לראש הממשלה. כל הזמן אומרים, למה שאיזשהו חק מהאופוזיציה, מהספסלים האחוריים, לא יבוא להיות שר בממשלה? למה שאיזשהו חק מהקואליציה, מהספסלים האחורים, שרואה שאין לו עתיד, אני שואלתי מהאמירה הזאת לא מבוססת, שיבואו אנשים מתוך הליכוד, ימליצו על יאיר לפיד לראשות ממשלה, וגם אנשים מימינה או כל ימינה להמליץ על לפיד. אמרתי כמה אמירות לא פשוטות כאן, חלקן מבוססות, הרשי לי לא להרחיב מה מבוסס יותר ומה מבוסס פחות. להפך, אני רוצה שתרחיב. אני יודע. טוב. אבל אני רוצה שלא. ובכל זאת, כחול לבן באיזשהו מסר לליכוד, הולכים להיעדר מחר. אמרנו את זה כבר, הולכים להיעדר מחר מהצבעה על העניין שההצעה שלכם. הכי קל זה לברוח או לא להחליט. זה משהו ש... זה איזשהו מוטיב חוזר אצל כחול לבן. אולי הם רוצים לשמור על הקואליציה בכל זאת. כן, אבל התרגיל של נתניהו הוא כל כך בולט. היום הייתי בוועדת הכנסת. אמרתי לחברי הכנסת, הם רבו ביניהם, חברי הכנסת של כחול לבן וחברי הכנסת של הליכוד. אמרתי חברי הכנסת של הליכוד, תגידו משהו, האם עכשיו בפרוטוקול, אתם חתמתם, אתם במפלגה שחתמה על הסכם קואליציוני לפני 100 ימים, תגידו עכשיו, אתם תומכים בהסכם הרוטציה? אתם תומכים בזה שבני גנץ ייכנס לתפקיד ראש הממשלה בסוף 2021? שום דבר. שינו נושא, חזרתי על עצמי, אמרתי, שאלתי, ואז באתי ואמרתי כחול לבן, תראו, הנה אני שואל, והם לא עונים, אתם לא רואים את התרגיל, הם רוצים שמחר הצעת החוק טיפול, ואז הם יוכלו בשבועיים הקרובים, הבאים להגיד, נתניהו יכול להגיד, ניסיתי להגיע אל ההסכמות, כחול לבן לא הסכים, או הם רוצים בחירות, או כל איזשהו ספין ושקר אחר. ואתה עדיין מאמין שלא יהיו בחירות, שלא תהיינה בחירות. אני חושב שאם בסופו של דבר נתניהו, קודם כל ברור למה גנץ לא רוצה בחירות, ברור, אנחנו רואים את זה בסקרים. אבל גם נתניהו עכשיו, וזה מוכיח, המשבר הזה מוכיח, שנתניהו בהסכם הקואליציוני הזה, שומר על שליטה, גם אחרי הרוטציה, הוא הבן אדם החזק ביותר במערכת הפוליטית, כל עוד ההסכם הזה מתקיים כלשונו, לכן יש לו אינטרס לקיים את ההסכם, מבחירות, עם כל ההפגנות האלה, עם כל כך הרבה אנשים, עם מיליון אזרחים שמובטלים, ואין להם כסף, והמדינה במצב כזה, נתניהו לא יודע איך הוא יכול לצאת. אני גם אומר לך, גם אנשים מתחילים להבין שיש אלטרנטיבה בדמות יאיר לפיד, ולא סתם אנחנו רואים את נתניהו. נתניהו תוקף אותו כי הוא מזהה את זה. אוקיי. החלטת בגץ אתמול למנוע, בעצם לבטל את הריסת בית המחבל. התייחסות שלך? יש עתיד תלם בעד הריסת בתי מחבלים, חד משמעית. אנחנו גם תמכנו בחוק שהיה בסוף 2018, שאמר שמתיר את הריסה ואפילו מחייב הריסת בתי מחבלים. אני לא נכנסתי ולא קראתי את הכרעת בגץ באופן מלא. אם הם יחליטו שיש שם דיון נוסף, שיש שם דיון נוסף, אני לא רוצה לבוא ולסתור את החלטת בגץ, וכמובן צריך לכבד אותו. מדינה בוודאי תכבד, אבל בכל זאת, פעם אחר פעם, אתה יודע, יושבים אנשי מערכת הביטחון, שמכירים את המערכת, שמכירים את ההרתעה, שמכירים את פעילות צהל, מגיעים להחלטה, מגיע לשר, עורכים דיונים, השר מקבל את עמדתם, בסוף בבגץ, אתה יודע, ובוא, השופטים, מכובדים ככל שיהיו, הם לא מומחים בביטחון, והם לא מומחים בהרתעה, ומבטלים ככה, בחתימת עת, את החלטת מדיניות הממשלה והחלטת הגורמים הצבאיים. חלק מה...
לא יודע אם אני קורא לזה יופי, אבל חלק מהעניין של דמוקרטיה, שלפעמים מתקבלות הכרעות בגט, שלא מקובלות על חלק גדול מהאוכלוסייה, מתוך כל מיני שיקולים, הומניטריים, זכויות אזרח וכאלה וכאלה. ביטחון המדינה. לא קראתי את זה, אמרתי עוד פעם, אני בעד הרס בתי מחבלים, יש עתיד גם עובדתית, הצביע בעד חוק שמחייב הריסת בתי מחבלים, לצערי עכשיו זה לא קרה, אבל כמובן את הכרעת בגט צריך לקבל. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, יש עתיד תלם, תודה רבה. תודה, תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. אורלי, שלום שוב. שלום, שלום, איזה כיף לחזור אליכם בבית ואלייך, יערה. כיף שאת כאן. בועז טופורובסקי, רצית להגיד משהו? כן, אני רציתי להגיד כמה דברים. נתחיל בזה שהוא מדבר... ראית שיש לו כל מיני תיאוריות שימינה יחברו ללפיד, הליכוד מהשלישייה, העשירייה האחרונה בליכוד. כן, כן, אני האזנתי לו בקשב רב. לפני שאני מגיעה לשלב הזה, קודם כל, משהו שמאוד... לא יודעת, נראה לי לא מובן מצד השמאל ואיך שהם מדברים על כל מה שקורה עם נתניהו, הם מדברים עליו כאילו הוא עבריין מורשע. כן. זאת אומרת, אין, לא עובר להם רגע בראש, זה נראה כאילו התסריט הזה של תפירת תיקים, שלא ישמעו שאמרתי את זה, לא אסור. דיברנו. לא דיברנו. כאילו שזה לא יכול להיות. עכשיו, אנחנו רואים מה קורה בכל מערכת המשפט, אני מדברת על ניגודי עניינים ועל עוד דברים שנחשפים, ואני לא מדברת רק על, על נבחרי ציבור. על אנשים פרטיים, שאני שומעת כל פעם על סיפורים שהגעת ואתה ישבת מול העורך דין הלא נכון שמכירת מישהו, ולא נעשה איתך משפט צדק. עכשיו, על רקע הדברים האלו, כשאנחנו מסתכלים על כל הסיפור הזה של תיקי נתניהו, ובכלל, באופן כללי, המעמדת בן אדם לדין והשמות וכולי, עד שאין פסק דין חלוט, מאוד קשה לסמוך על המערכת המשפטית שלנו, ולהאמין שזה אז... תראי, אומרת... עצם ההצעה שלהם, ואמרתי את זה גם לטופורובסקי, עצם ההצעה זה בעצם לומר מי שיש לו כתב אישום, כלומר, אתם הופכים את החף מפשע לעל פניו למורשע, כי אתם שוללים ממנו את הזכות לבחור ולהיבחר. בדיוק, ועושים את זה גם בעוד מקרים, הרי דובר בזמנו על מה שקשור להטרדות מיניות, שהורסים לאנשים את החיים כי חושפים את השמות שלהם, ונכון, האחוז הוא קטן מאוד של אנשים שסתם נהרסו החיים שלהם, אבל לעומת זאת, יש מקרים, אפילו מישהו שאני מכירה באופן אישי, שישב במעצר בית במשך יותר משנה, ורק אחרי שנה אמרו שבעצם המתלוננת, הסיפור שלו לא מחזיק מים. הבן אדם ישב שנה כן. בבית, שמו הוכתם. לא, אבל את עכשיו... יודעת מה? את צודקת, כן. הסיפורים הקטנים האלה של כל אדם הפרטי, תורמים לחוסר האמון במערכת, נכון. אבל מה שקורה עם תיקי נתניהו בשלוש שנים האחרונות, אנחנו רואים את, את כל מה שעולה מהחקירות, את החל מחקירות המשטרה, מה שעשו לידי המדינה, או מי שרצו נכון, שיחתמו נכון. על ידי המדינה, כמו אלוביץ' למשל, וכל מה שקורה, גם עם הפרקליטות, ודברים שאנחנו רואים היום, והיועץ נכון. המשפטי לממשלה, וזה, הכל שם מתסכל. עולה סירחון מאוד מאוד גדול, והציבור רואה את הדברים. אז זהו, חלק אגב, מהציבור, אם זה היה תלוי בתקשורת ישראל, הציבור רואה את הדברים. חלק אחר מעדיף לעצום עיניים, עד שזה לא נוגע בו באופן אישי או למטרות שלו באופן אישי, מעדיף לעצום עיניים. אני מבינה את זה, זה כן חבל לי. עכשיו, בנוגע למה שהוא אמר על חבירות, יאיר לפיד, ראש ממשלה, אני חושבת שמשהו שוכח זה שליאיר לפיד יש בעיה מאוד מאוד גדולה. הוא לא יכול להיות ראש ממשלה. הוא לא יכול. כי אם אתה לא יכול לשבת, לא מעוניין, לשבת עם המשותפת, ואתה לא יכול לשבת עם החרדים, אז אין לך איך להקים ממשלה. כן. מה שבעצם מוציא אותו מחוץ למרוץ, כנראה שבגלל זה גם גנץ נכנס לתמונה מלכתחילה, כי יאיר לפיד, עם כל החלומות שגוש הימין יתפרק ואנשים מהימין ילכו להצביע ללפיד, זה לא יקרה. יש לו אלקטורט מאוד מצומצם, יש לו בעיה גדולה עם החרדים, הם כבר לא יתמכו בו, ויש לו אלקטורט שהוא מאוד מצומצם. נחל האסי, את מכירה את המאבק? נחל האסי, אני מכירה, בטח שאני מכירה. בואי נראה קודם כל, משה ארבל, חבר כנסת משס, חבר כנסת מאוד פעיל, הוא גם הגיע לבתי משפט, הוא רואה עם מישהו הזוג, והוא מבקש מיחידת נחשון של שירות בתי הסוהר להסיר את האזיק. הוא באמת, ויש לו גם הצעת חוק, אז אנחנו נראיין אותו היום מחר בתחילת שבוע הבא. הוא היום ביקר בנחל האסי. אחרי שהגיע, קיבלו, הגיעו לאיזושהי הסכמה במרכאות. כן, היום לא נתנו לו להיכנס לקיבוץ. יש הסכמה על איזשהו אזור מסוים. ההסכמה היא רק לעוד כמה חודשים. אז היום לא נתנו להיכנס. בואי נראה את הקטע. בואי נראה את הקטע. הגעתי לכאן לקיבוץ ניר דוד, לנחל האסי, יחד עם הילדים, כדי ליהנות מהטבע ששייך לכולנו, ולצערי הרב, שערי הקיבוץ, כפי שאתם רואים, סגורים בפנינו. לא ניתן אפשרות להיכנס.
תוכלי להסתרב עם המצלמה להראות לה כאן שהקיבוץ סגור בניגוד לחוק, ולצערי הרב זה מצב בלתי נסבל. אנחנו נטפל כדי לפתור את זה. משה ארבל מבקר שם, אומר, לא נותנים לי להיכנס. מה הקטע עם נחל עזי? ובכלל, אזורים שקיבוצים לקחו לעצמם, ככה סיפחו לעצמם, כמו סמכויות שלוקח יועץ משפט, בית המשפט ומספח לעצמו, גם יועץ משפטי, לא טעיתי, גם יועץ משפטי מספח סמכויות. ככה הקיבוצים כבר שנים אחורה, 70 שנה, מאז קום המדינה, מספחים להם פה אזור, שם אזור. כאלה מקומות במדינת ישראל? זה לא רק הקיבוצים, זה קורה בעוד מדינות, בעוד מקומות, סליחה, בארץ. ניתן לך דוגמה, ארסוף. זה קיבוץ. אני גרה בהרצליה. קיבוץ שפיים. כן, היום כבר לא כל כך קיבוץ, יש שם איזה סיפור. כן. ויש שם באמת שער להיכנס, רואים את זה בהרבה מאוד מקומות. זה אוזלת יד של טיפול של הממשלה. את צודקת שזה אוזלת יד, אבל מעבר לזה. מעבר? זו אליטה. זו אליטה. שאת יודעת, זה אלה שאומרים גנבו לנו את המדינה, זה בדיוק אלה שמספחים לעצמם את כל השטחים האלה. אבל זו אליטה, זו אותה אליטה שחושבת... שהרגילו אותה בזה שמגיע להם. כן. ועכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים, פתאום להגיד, לא, זה לא מגיע לכם. אני יכולה להבין את המרמור שלהם. הם כאילו הגיעו לשם, הם טיפחו את המקומות, באמת, עכשיו, לא נדבר על זה שכל ישראל הייתה ביצות ומלאריה ומחלות ולא משנה מה, וכולם כאן טיפחו כל אחד. יש פשוט אנשים שישבו אותם ליד מקומות ש... כן, איך נגיד, אורלי... פוטנציאל הטיפוח היה יותר גבוה. נכון, נכון, ואת יודעת, ואת רואה את האליטה הזאת, וצריך להגיד, מקימי הארץ, כולם היו, בסדר? נכון. לתת את הכותרת הזאת, או הכינוי הזה שמקימי הארץ לקבוצה מסוימת, זה שקר שאני אמשיך להילחם בו כל חיי עד שישנו את הנרטיב השקרי הזה והמעוות הזה. ובעניין הזה, אותם אנשים שמגדירים את עצמם מקימי הארץ הזו, פשוט אליטה שסיפחה לעצמה כל מיני דברים, כל מיני זכויות, כל מיני שטחים, גם כספים שלא היו מגיעים להם והם לקחו, וגם זה קשור בכל המבנים של הארגונים, של ההסתדרות, וזה כל הארגונים העות'מאנים, הכל קשור בהכל. אבל אני רוצה להיות פרקליטו. זו אותה אליטה. אני רוצה להיות גם פרקליטו של השטן, כי אני חושבת... לא, נלמד זכות, בואי נלמד זכות. בואי נלמד זכות. בלי סטנים ומלאכים. החבר'ה האלה הגיעו לשם באמת שהמצב לא היה טוב, אמנם זה כנראה דורות כמובן שניים ושלישיים, לדעתי ניר דוד הוקם ב-1930, שמעתי היום, עמק בית שאן. הם הקימו, הם טיפחו, הם בנו את בתיהם צמוד לבית. כן, אני לא לוקחת את זה מהם. מה שכן יש להגיד זה שכל פעם שפותחים פיסת ארץ ואנחנו רואים איך נראים האתרים, אתרי טבע, כן. כל השמורות טבע שלנו, כן. איך הן נראות. והאמת, אני מבינה את הקושי שלהם בלהגיד, וואלה, בואו, אנחנו פתוחים לכולם. אבל זה של כולם. אני מסכימה איתך שזה של כולם. אבל צריך לקחת בחשבון שגם כשאם מה שיקרה עם הסיפור הזה והוא יתפתח, צריך לשמור ולכבד כל אוצר טבע, לחלוטין. כל שמורת טבע, וזה משהו שאנחנו לחלוטין. הישראלים, או אנחנו החברה בישראל שמורכבת מכל מיני סוגי אוכלוסייה, לא מצטיינים בזה בלשון המעטה, וזה מאוד מאוד זה חבל. זה חינוך. זה חינוך, וזה לחנך. מסר חשוב, אני חושבת שיעבור רק, לא בלי קשר גם לנחל אסי, באופן כללי, אתם יוצאים, אתם מטיילים, קחו אפילו שקית זבל איתכם, תרימו. נכנסתם למים בכנרת, ראית עם איזה ניילון? לגמרי. אתם יכולים, תאספו אותו, תשימו אותו בחוץ. אבל את המאבק על נחל אסי, אנחנו נלווה פה ולא נעזוב אותו. יאללה. תגידי שלום ליונתן אוחיון. שלום, יונתן אוחיון. יונתן איתנו? יונתן איתנו? יערה? כן, יונתן, מה נשמע? בסדר, מה איתך? איך אתן מבלות בכנסת היום? בסדר גם. תשמע, יום שלישי, האמת שיש מליאה, אין הרבה חכי בימי שלישי, אבל אנחנו פה שומעים הרבה מחברי הכנסת שכן נמצאים כאן, על כל הברדק הזה שקורה בקואליציה, מקווים לטוב. טוב, יערה, אנחנו תכף נחזור אליכם. יונתן אוחיון, תודה רבה. אנחנו מתחילים כאן שעה שנייה של זמן כנסת. אורלי, כן. חזרנו. חזרנו.
את... זה כיף. בואי נדבר קצת על מה שקורה עם ההתפתחויות האחרונות של ליאת בן-ארי, משנה לפרקליט המדינה. כן. היום בועז גולן יעביר את השידור כאן ערוץ 20 בשעה 10 מראש העין, ידבר עם תושבים במקום, לשמוע איך זה להיות תושב רגיל שיש לו עבירות בנייה, נניח. בואי, אז בואי נראה, אני קשור את זה... אדם רגיל מן השורה, לא? אני רוצה... עוד מלכותו, עוד מלכותה המשנה לפרקליט המדינה. אני רוצה לקשור את זה בדיוק למה שאמרתי מקודם. נכון, דיברנו על בעצם מה קורה, מאשימים אותך, איך אכיפת, מערכת אכיפת החוק שלנו, ואתה המשפט בעצם, לא כולם מקבלים את אותו הדין, זה בדיוק, זה השכן של ליאת בן-ארי שעשה עבירת בנייה, ועכשיו יש נגדו תיק פלילי ולא יודעת מה, ולא תופס את הראש, ואומר, רגע, איך לה מותר ולי אסור? כן. משהו כאן לא בסדר, הם עדיין באיזשהו מקום עם צריך להחליף את השלטון, צריך להחליף, זה ולא... וזה בסדר שהם חושבים צריך להחליף את השלטון, אבל יחד עם זאת אפשר גם להבין שיש משהו לא בסדר בלשון המעטה במערכת המשפט שלנו. כן. שוב, יש כאלה שמותר להם ויש כאלה שאסור להם. זו אותה אליטה אגב, וזה כבר מעבר לאכיפה בררנית. עם הקיבוצים גם. לא, כי מה שקורה, שעוד 10 שנים, או 20 שנה, או אני לא יודעת מתי שראש הממשלה נתניהו כבר לא יהיה במשחק הפוליטי, אני לא יודעת מתי זה יקרה. ביום שהמשחק... אני מאחלת לעצמי, לא שזה יהיה פחות זמן. אני מאחלת למדינת ישראל שיהיה לה ראשי ממשלה טובים, שהובילו את המדינה בעוצמה. בהחלט, מאה אחוז. ובכל אופן, ושתהיה פה עדיין דמוקרטיה ושכבדות הדמוקרטיה, גם את זה אני מאחלת לנו. ובכל אופן, אני אומרת, בסופו של דבר, יום יבוא והדיון הזה של כן ביבי, לא ביבי, יסתיים. הוא לא יהיה, הוא לא יהיה מה שמנווט את מדינת ישראל. זה כבר עכשיו מטורלל שזה קורה, שזה מה שמנווט את מדינת ישראל. אבל יום יבוא וזה לא יקרה. ואז אנחנו נצטרך להתמודד עם הדבר הזה של מערכת משפט שפשוט עושה מה שבא לה. וכל הסיפור עם ליאת בן-ארי, מי שמדברר את זה, זה משרד המשפטים. גם בועז גולן שחשף את הדברים, גם אחרים, כנרת בראשי וכו', הם שולחים את השאלות, הם מקבלים תגובה ממשרד המשפטים. אני חושבת שברגע שנכנסת למזבח, להיות אחד מהאלים במזבח האלים הזה, אז מגיע לך גם את השירותים של אל. זאת אומרת, אתה לא בן אדם פשוט, אתה מאבד את המאמן שלך של בן אדם פשוט שצריך להגן על עצמו בבית המשפט. טוב, רצית עוד להתייחס לאיזושהי תגובות שקיבלת? כן, רציתי להתייחס לאיזו תגובה שקיבלתי. כן, לגבי המחאה, בעצם הביאו שאת נפש של איך אנחנו מתקדמים מפה, ואמרתי מה באמת כאילו אפשר לעשות. הגבתי באחד העמודים של השמאל. של השמאל, ואחת התגובות שקיבלתי, כמובן, תראו איך עושים בלבנון, צריך יותר אלימות, אנחנו הכננות כאן, לא נגיע לשום מקום אם לא נפעל באלימות. לא עושים מהפכות בפרחים ובשירים. בדיוק, זה ציטוט של יערה שהיא קראה את התגובה הזאת. תשמעו, זה מפחיד. זה מפחיד, כי אנחנו כן רואים את הקריאות האלה לאלימות. ברשת, זה עניין של זמן, לצערי, אם לא יעצרו את זה עכשיו, והשיח הזה ימשיך, אני לא מדברת על ביבי בוגד, אנחנו הימנים בוגדים, השמאל בוגד, המילה הזאת בוגד, בסדר, תקראו לזה כמה... מתונפת צריכה להיעלם מהשיח, לא צריכה להיות כאן. אין שום בעיה, אבל יחד עם זאת, היא קיימת, היא לצערנו, והיא הרבה פחות מטרידה אותי, מעד שלא נעלה עם לפידים ונשרוף את בלפור, או ננקוט באלימות. אבל אני רוצה להגיד, בגלל שגם העלית את הסוגיה של בוגד, שיושבים נציגים של המחאה החברתית, נציגים בולטים מאוד, כן? והם אומרים באולפן 13 את המילה בוגד ככה בחיבור לראש הממשלה נתניהו, זה מתואב וזה לא ראוי להיות בשידור מרכזי במדינת ישראל. כל הזמן הסבירו לנו שאסור להגיד בוגד בשיח הישראלי בהקשר של ראש הממשלה רבין, זיכרונו לברכה. פתאום הכל מותר. חופש הביטוי, חופש הביטוי. זה לא הסתה לאלימות, זה חופש ביטוי. זה נורא, זה נורא, הסטנדרט הכפול הזה זה נורא. חבר'ה, אנחנו עוברים קצת למליאה, לטעום קצת מליאה. גברתי היושבת ראש, גברתי השרה, חברי חברי הכנסת, קודם כל אני חושב שהצעת חוק שוויון הוא דבר חשוב, הוא צעד נוסף לחברה מתוקנת, חברה שנותנת שוויון הזדמנויות, ודווקא בגלל זה חשבתי להציג את הנושא שהיום העליתי בוועדת חינוך, את המצוקה ואת השוויון האמיתי של מי שאנחנו צריכים אנחנו לזעוק את קולם של ילדי החינוך המיוחד, שקולם פחות יכול להישמע לולי אנחנו נהיה השגרירים שלהם,
וקולם של אלו שאנחנו צריכים לתת תמיד העדפה מתקנת, ודווקא בימים הללו אנחנו רואים שלפני פתיחת שנה חינוך המיוחד נרמס והזכויות שלו אינם שוות לכל ילד שיפתח את שנת הלימודים. לכן העברתי פנייה לשר החינוך, ילדי החינוך המיוחד במוכר שאינו רשמי, בחינוך החרדי, שכשלאחר שקמה ועדה גילו שיש בשבע שנים אחורה פער של בערך 200 מיליון שח, הסכימו כרגע מ-40 מיליון שח בשלב הראשון להגיע ל-20 מיליון, ועכשיו ירד ל-17.5 מיליון, ופונים אליהם פקידים במשרד החינוך, שאם הם לא יחתמו על ויתור כל הזכויות הרטרואקטיביות, גם את זה מעגבים להם. זו דרישה בלתי שוויונית ולא נכונה, ואני חושב שדווקא בעת הזאת, שאנחנו מציגים חוק כל כך חשוב, שיסתכלו גם לילדים הללו בעיניים, ונוכל לומר להם, באמת אנחנו נהיה השגרים שלכם, שתוכלו לפתוח את השנה כמו שאר ילדי ישראל. תודה רבה. תודה רבה לך. חבר הכנסת יבגני סובה, אינו נוכח. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, לא נמצא. חבר הכנסת חמד עמאר, אינו נוכח. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, אינה נוכחת. חבר הכנסת יעקב טסלר, גם אינו נמצא. חבר הכנסת יאיר גולן, אינו נמצא. מיכאל מלכיאלי, חבר הכנסת, גם אינו נוכח. חבר הכנסת סעיד אלחרומי, בבקשה. גברתי היושב ראש, חבריי וחברותיי, חברי הכנסת, כמובן שהצעת חוק סופר חשובה ואנחנו תומכים בה, ואני חושב שזה צעד בכיוון הנכון למען שוויון בשכר לאנשים שעושים אותה עבודה במפעלים, אותה עבודה במקומות העבודה השונים, ולכן חשוב הדין וחשבון השנתי שבעל העסק ימסור לגבי הפרשי השכר ולגבי מה הוא עושה בכדי לגרום לכך שיהיה שוויון בשכר. אני רוצה לדבר ולהתרכז בנקודה מאוד כואבת של תעסוקת נשים בפריפריה, ובעיקר נשים שאין להן, הן לא רכשו השכלה ואין להן כלים לעבוד במפעלים או במקומות מוסדרים, אלא עובדות בניקיון, בחקלאות, במקומות ששם המעסיקים דורסים אותן ודורסים את הזכויות שלהן. וכאן חשוב, אני הכנתי הצעת חוק בנושא הזה, זה גם התנכלות של המדינה וגם התנכלות של המעסיק. בחלק מהמקומות דורשים מהאנשים האלה להגיע בשש בבוקר לעבודה. כשאימא לילדים בגיל בית ספר נדרשת להגיע בשש בבוקר לעבודה, היא לא תגיע לשם. והיא תפסיד גם את המינימום שהיא מקבלת של 2,000 או 2,000 ומשהו שקל מלשכת התעסוקה. ולכן חשוב שנחדד נקודה שאימא שיש לה ילדים בגילי בית ספר, כשהיא נדרשת להגיע לעבודה, תגיע לפחות בשעות נורמליות, 7:30-8 בבוקר. הדבר השני, שהמעסיקים כאלה, שמעסיקים מאות עובדים דרך אגב בחקלאות ובמושבים, הם כמובן לא מעסיקים אותם באופן ישיר, אלא מעסיקים אותם דרך קבלנים, ראיסים. ואלה אוספים את הנשים בטרנזיטות ומגיעים למקומות האלה. האנשים האלה יוצאות ב-4 לפנות בוקר. 4 לפנות בוקר, וחוזרות ב-4 אחר הצהריים, 5 אחר הצהריים, ותאמינו לי, כשאנחנו מחשבים כמה היא מקבלת ליום עבודה, זה 140 שקל או 130 שקל, זה מגיע ל-13-14 שקל לשעה, לשעת עבודה, כאשר שכר המינימום הוא 30 שקל לשעה. אל הקבוצה הנשחקת, הקבוצה שנדרסת מתחת לפעילות הלא חוקית, דרך אגב, של המעסיקים האלה. אני מקווה שחבריי ביחד
נמצא פתרון מסוים, חקיקה מתאימה, שהאנשים האלה לא ימשיכו לגזול מהאנשים האלה את מה שמגיע להם. תודה, גברתי. תודה, תודה רבה לך. חברת הכנסת קרן ברק, מבטרת. חברת הכנסת מרב מיכאלי, לא נמצאת. חבר הכנסת מתן כהנה, בבקשה. שלום, חזרנו. חבר הכנסת מנסור עבאס, רשימה משותפת, מצטרף אלינו. שלום. שלום לך. יושב ראש הוועדה למיגור האלימות במגזר הערבי, בחברה הערבית, נכון? כן, כן. טוב, בוא נתחיל קודם לדבר על הוועדה. הדיונים שלכם כרגע בנושא... כן, השבוע היה לנו דיון עם משרד העבודה והרווחה. ביקשנו מהם להציג את התוכנית שלהם. הם אכן באו והציגו תוכנית. שבוע שעבר היינו עם משרד החינוך ועוד משרדים אחרים. בשבוע הבא גם עם הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, ועוד עם משרד לחיזוק קהילתי. כן. אנחנו עוברים משרד-משרד כדי שנוודא שכל משרד יש לו את התוכנית שלו, בתקווה שבסופו של דבר נזכה לתוכנית מקיפה, ממשלתית, שבה נוכל להגיד, הנה, עשינו את הצעד הראשון בכיוון מיגור הפשיעה והאלימות. שיתוף פעולה בכל זאת במשרדים האלה, אנחנו רואים כל הזמן לצערנו את הכותרות ובכל זאת, דברים מעשיים שנעשים שאפשר להגיד בשטח שקורים? כן, אין ספק שהכותרת היא בעצם בלי שיתוף פעולה בשלב הזה, אנחנו לא נצליח להתקדם, ולכן בינתיים אנחנו זוכים במידה טובה לשיתוף פעולה. גם אנחנו מקשיבים להם, גם הם מקשיבים לנו, בכינים תוכניות. אנחנו, אמנם שבסופו של דבר, כל דיון אנחנו שמקיימים, מעלים דרישות, מנסים לשפר. האתגר העיקרי בפנינו עכשיו, איך להביא תקציב לתוכנית הזאת. היום למשל, המשרד... Welcome to the club, מה שנקרא. בדיוק. התוכנית שלהם, הם מבקשים תקציב נוסף בסך 172 מיליון שקל. המשרד לביטחון הפנים למשל מבקשים 1.8 מיליארד שקל. נראה לי שבסך הכל אנחנו זקוקים למשהו כמו 3 מיליארד שקל. איך שיתוף הפעולה עם השר אמיר אוחנה בעניין הזה? אנחנו ישבנו כבר, אני והשר אמיר אוחנה, כמה פעמים דיברנו. יש לו, מתחיל לגבש הבנה מסוימת שזה נושא מאוד חשוב והוא צריך להיות על סדר העדיפות. יש להם תוכנית שהציגו אותה כבר, ואמרתי לך שאני גם מתעניין בנושא של תקציבים, שבסופו של דבר אנחנו רוצים שהתוכניות יישמו ולא רק שיהיו כתובות. או אנחנו מתקדמים לאט לאט, בינתיים המבחן יהיה ברגע שכל התוכניות ביחד יונחו על שולחן הממשלה, ואז מי שצריך לקבל החלטה, ראש הממשלה צריך לקבל החלטה ולהגיד, חברים, אנחנו יוצאים לדרך, אנחנו מקווים שיקח. יש עכשיו, כמו, אתה יודע, בכל המגזרים במדינת ישראל, יש בגלל משבר הקורונה, גם בחברה הערבית, המון יותר מובטלים, יותר אנשים, ויש חשש גם שתהיה פנייה לפשע בעניין הזה. איך מתמודדים? כבר יש פנייה, לא רק חשש. גם בשנים שעברו, אבל מיד אחרי משבר הקורונה, אנחנו רואים שהרבה אנשים פונים לשוק האפור, להלוואות משם, וצעירים ערבים נשאבים אל עולם הפשע, כי שם גם משלמים להם. קיבלנו את הדוח מהממ"מ, יש לנו פצצה מתקתקת. כאשר אנחנו מדברים על עשרות אלפי צעירים ערבים, בין גיל 18 ל-24, לא מועסקים ולא לומדים באוניברסיטאות או בהשכלה הגבוהה, אז מה הם עושים? הם נשאבים לעולם הזה. זה לא חייב להיות כל אחד שהוא נשאב לעולם הפשע, אבל מספיק שיש לך מאגר כה גדול, אתה מדברת על עשרות אלפים, אז אנחנו מספקים לעולם הזה כוח אדם, לצערי במרכאות, ולכן הממשלה צריכה להתעשת. מה העשייה של נבחרי הציבור בעניין הזה? לא, בוא נגיד, אנחנו, התפקיד שלנו עכשיו להחזיר את הממשלה למסלול הנכון. למשל, אותה הממשלה שאנחנו מדברים עליה, כן. היה לה יעד להגיע לרמה של 60% העסקת הצעירים. בפועל הגיעה ל-67%, אבל מתי? 2012. כן. היום 8 שנים טוב, אחרי היום זה... טוב, היום אנחנו במשבר קורונה, לא, אתה יודע, זה כבר... לא, אבל לפני משבר קורונה, נכון, הגענו ל-53%. נכון. כי ברגע שהממשלה מוותרת על תוכניות עבודה, על יעדים,
אז התוצאה תהיה בהתאם. אבל תראה, אני לא סתם שואלת על העשייה של נבחרי הציבור בעניין הזה, כי פרסומים אחרונים של עיתונאי ישי פרידמן ממקור ראשון, על מפגשים של גם חבר הכנסת איימן עודה וגם אחמד טיבי וגם אחרים, עם אנשים שעוסקים או עם משפחות מחבלים או עם מחבלים עצמם. והדבר הזה, כשהציבור רואה את זה, יש לזה השפעה מרחיקת לכת. זה הסתה של ממש. אני, סליחה, אני לא יודע בדיוק על מה את מדברת. הפרסומים של ישי פרידמן, אני אתן אותך בהכל. אני לא קראתי, אני לא קראתי את זה. יש עדויות למפגשים של חברי כנסת עם מחבלים. אבל מה הם... את מדברת, מה, זה לא משפיע על... לא, זה... את מדברת על רמה מדינית אחרת. אני כן. מדבר על החברה הערבית החברה עצמה. החברה הערבית מושפעת אז... ממפגשים כאלה. לא, אני חושב שבינתיים מי שמנהל את הנושא של מלחמה או מיגור הפשעה ואלימות זה אני והוועדה הפרלמנטרית. אנחנו עושים את העבודה שלנו בשיתוף פעולה עם כל משרדי הממשלה. זה היעד שלנו. בוא נשאיר את הפוליטיקאי. אז מה, לא להתייחס ל... לא, אני חושב... מה זאת אומרת? אני משוחח עם פוליטיקאי, בכיר ככל שתהיה, על אנשים אחרים במפלגה, ודברים שנעשים שם. כל אחד עושה את העבודה שלו. אני כרגע, סדר העדיפות שלי זה הנושאים האזרחיים. אני מטפל שם, אני מנסה לקדם גם הנושא של גיוון תעסוקתי, שהערבים, הצעירים הערבים ישתלבו בשירות הציבורי, גם במשרות בחירות במשרדים, גם בחברות הממשלתיות. לדעתי זה גם ישליך את עצמו בסופו של דבר על הנושא המדיני. אבל חבר כנסת אבס, ככל שתטפל בזה בוועדה וצעירים מהחברה הערבית יראו מפגשים של חבר כנסת עם מחבלים ממש ומשפחות מחבלים ואותות הכרה שניתנות להם, זה הפגיעה בציבור, זה בחברה של כולנו. אפשר לגנות את זה גם. לא, אני לא, אל תקחי איתי לנושא הזה. אני כרגע מתעסק עם הנושאים שבוערים לחברה הערבית. זה בדיוק. אמרנו את הדברים שלנו, הרשימה המשותפת צריכה קודם כל לשים על סדר עדיפות של הפעילות שלנו בכנסת עצמה, מול משרדי הממשלה, גם בחברה עצמה, את הנושאים הבוערים. נבחרנו כדי לייצג את החברה הערבית, לטפל ב... במשבר הכלכלי, במשבר הבריאותי וגם במשבר החברתי, בנושא של פשעה באלימות. אתה לא רוצה לצאת נגד הדבר הזה. אני לדעתי, לכל מפלגה, לכל איש יש סדר עדיפות. אני, היום למשל חבר הכנסת איימן עודה נמצא בתהלוכת נשים נגד הפשיעה ואלימות. איימן עודה גם נפגש עם משפחות מחבלים. אוקיי, אז... וגם עם מחבלים עצמם, אוקיי. מחבלת ש... אז... כשאנחנו רוצים ליצור, אתה יודע, גם בתוך המשכן הזה... את יודעת, הערה, מי שרוצה לעשות שינוי במציאות, שייתן הזדמנות לגישה שאני מייצג, ושישתף פעולה ביחד עם חברי הכנסת שכן רוצים לקדם את החברה הערבית, שהוא קידום לכל החברה בכלל. אני בוועדה עצמה מטפל בפשיעה, לא רק בחברה הערבית, אנחנו מציגים את כל הנושאים לכל החברה. לא מזמן היה לנו דיון על רצח נשים. זה כאילו, אני מתפקד כמו כל ועדה לכל החברה עצמה. מי שכן רוצה לעשות שינוי, צריך לתת הזדמנות לגישה הזאת ולשתף את הפעולה, כדי שנוכל להגיד, הנה, אנחנו הולכים בדרך הזאת, אנחנו מצליחים, בואו כולנו נלך בגישה הזאת. את הטור של עמית סגל בסוף השבוע בטח קראת. קראתי, כן. יש שיתוף פעולה בינך לבין הליכוד בעניין התקציב ובעניינים אחרים? אני משתף פעולה עם האנשים שנמצאים בתפקידים. אני לא מעניין אותי מאיזה מפלגה השר הזה, ברגע שאני רוצה לקדם נושא במשרד האנרגיה, במשרד ההשכלה הגבוהה, במשרד החינוך, אני פונה לשר שם ולמנכ"לים שם. שם, אני לא מסתכל על שייכות מפלגתית. אבל אם הליכוד פונים אליך היום ואומרים לך, בוא תצביע איתנו ביחד על תקציב חד שנתי, אתה וסיעת רע"מ, זה... אנחנו, קודם כל, אנחנו חלק מהרשימה המשותפת, שאמורה לייצג את כולם, אבל ברגע שיש גורם מפלגתי, הליכוד במקרה כזה, שיש לו הצעות מסוימות, הוא פונה אלינו, ואנחנו כבר בשנה האחרונה כמה פעמים ניהלנו דיאלוג פה ושם על נושאים. לצערי זה לא מתקדם בכיוון הנכון, אבל מי שחושב שיש תפקיד לרשימה המשותפת, לנציגי הציבור הערבית, גם ברמה הלאומית, יכול לפנות וימצא אוזן קשבת, ואנחנו נציג את העמדות שלנו ונעלה את הדרישות שלנו. קיצור, אתה לא שולל, אני קיבלתי את התשובה, ככה אני מפרש שאתה לא שולל את העניין הזה. אם היום יש בחירות, אתם רצים ביחד, הרשימה המשותפת? אנחנו מקווים, כן.
זה עוד תשובה מעניינת. חבר הכנסת מנסור, הבאסר שימה משותפת, תודה רבה. תודה לך, יאנה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, לפני שנמשיך עדכון, ראש הממשלה בנימין נתניהו שולח מכתב ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, ואלה הדברים. למיטב זיכרוני לא פניתי אליך ישירות בשנים האחרונות, כותב ראש הממשלה, בנושאים אישיים, אף שהיו לי אין סוף סיבות טובות לעשות זאת. בחודשים האחרונים מתנהל נגדי ונגד בני משפחתי מסע שיסוי חסר תקדים, הכולל קריאות לאלימות ואף רצח שלי ושל בני ביתי. חשבנו שנחצו כל הקווים האדומים, מתברר שטעינו, אומר ראש הממשלה. בשבוע שעבר מפגינים מול מעון ראש הממשלה נופפו באיברי מין מנופחים שעליהם כתבו כתובות נאצה בעלי אופי מיני המכוונות לרעייתי, לבני יאיר ולי. ביזוי מיני בוטה זה ועוד במרחב הציבורי לא זכה עד כה לשום תגובה מצדך וכן הלאה וכן הלאה. אני כל כך פטריוטה שמרגיש חובה לאומית להעמיד את שרה נתניהו על הארבע ואז בעוצמה יהודית ובחשות ציונית. אני לא רוצה לחזור על כל הדברים שנכתבים פה, אבל ראש הממשלה כותב את הדברים על, על איומים שנשמעו בעניין הזה, דברים גם שהוא מצטט מהטוויטר, הוא כותב את המילים. אני לא רוצה לחזור, הדברים מופיעים. איני זוכר בשיח הפומבי כלפי נשות ואישי ציבור בישראל, איום בעל אופי מיני כה משפיל ומבזה מאז הקמת המדינה. אפסו את הפעולה שלך, ובזה אני אסיים, המכתב נמצא ברשתות, אתם יכולים להיחשף אליו. אפסו את הפעולה שלך נוכח הקריאות לרצח של יוב של בני משפחתי והאיומים באונס של רעייתי היא לא פחות מאשר אתרה שערורייתית של דמנו, וזה לדעתי המשפט החשוב ביותר במכתב. ראש הממשלה במכתב חריף מאוד מאוד ליועץ המשפטי לממשלה, פשוט אוזלת יד, לא מתפקד. מצטרף אלינו חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, שלום. שלום יערה. וברכות לכניסתך למשכן, חבר כנסת. תודה רבה. חוזר לכאן ו... לא חוזר, כי פורמלית לא הייתי כאן. נכון. אבל היה ראוי שיהיה כאן בכנסת... אבל הסתובבת פה לא מעט. כן, המסדרונות האלו אני מכיר. כן. אז ברכות, הגעת... קודם כל, רעיון ראשון בזמן כנסת זה כבר כניסה... חבל, מפה יתחיל להיות קל. כבוד גדול. הבטחה. ערוץ 20, כבוד גדול. התייחסות למכתב הזה של ראש הממשלה נתניהו. מכתב משקף את מה שמתרחש מטרים ספורים מהבית שלו באופן פיזי, ובמרחב הציבורי בישראל בימים האחרונים. אני דווקא זוכר, ראש הממשלה כתב כאן שהוא לא זוכר איומים מהסוג הזה, אבל אני בהחלט זוכר איומים, ואני זוכר בעיקר את התגובה של המערכת התביעה והפרקליטות והמשטרה, והתגובות הקשות מאוד על כל חצי גרפיטי או איזה אפצ'י בפייסבוק, ולעומת ההתנהלות אז, אז נראה כאילו יש שביתה במשטרה או בפרקליטות בימים האלו. אתה יודע מה, אני רוצה לשאול אותך למשל על נשיא ריבלין. כשאמנון אברמוביץ' הגיע למחאה וכיללו אותו, מיד ציוצים ראיתי גם של השר פרץ והשר שמולי וגנץ ואשכנזי וגם של נשיא ריבלין. ובעניין הזה קראתי חלק מאיזה ציוץ שהיה בטוויטר שהוא מזעזע ומתונף, ולא רציתי לקרוא את כל הציטוט, כי זה באמת, זה לא... זה, זה לא, זה לא, לא צריך לחזור על הדברים האלה, למרות שזה כתוב במכתב ומי שרוצה יכול לראות. איפה הנשיא ריבלין? איפה השרים האחרים וחברי הכנסת מהקואליציה שלכם? טוב, קודם כל זאת שאלה שצריך להפנות לנשיא ריבלין. הוא דווקא בדרך כלל, כמו שהזכרת, מקפיד להעיר על נימוסים ועל... הוא יודע להגיד מי בחרו בטרור, אבל הוא לא יודע... הם דיבורים נאותים במרחב הציבורי, באמת ראוי שדווקא אדם במעמדו יתערב. הבעיה היא כאן, וצריך לומר את הדברים ברור. מעבר לתינוף, כמו שקראת לזה, או לכללה ברחוב שלפעמים קורית בכל חברה, פה מדובר על אנשים שקוראים לפגיעה בראש הממשלה, פה מדובר על אנשים שלא באים לתקן או להפגין לשם תיקון, לא פועלים מתוך אהבה למדינה ורצון לתקן אותה, אלא פועלים מתוך שנאה, שנאה שקלקלה את השורה, שנאה שהעבירה אותם על דעתם. מכאן הצבע השחור, מכאן הדגלים השחורים, מכאן האנרכיזם, מכאן השימוש, כמו שכתב ראש הממשלה, באובייקטים מיניים, שזה בכלל משהו הרבה יותר ממיניות, זה משהו אלים, משפיל, כאילו להטריס כלפי הציבור. כלומר, זה הרבה מעבר לביקורת ציבורית כזאת או אחרת על ראש ממשלה, שהיא ביקורת לגיטימית וטוב שהיא תהיה בכל חברה חופשית. כאן זה משהו אחר. ולכן נחצו פה קווים של הסתה, ולעומת ההתנהלות שכולנו מכירים היטב
בהיסטוריה שלנו, כמו שאמרתי, על כל חצי גרפיטי, פה נדמה כאילו מערכות אכיפת החוק נמצאים באיזה סוג של שביטה, אני לא יודע אם איטלקית או מסיבות אחרות, אבל... למה זה קורה? יש לך יועץ משפטי שגם הקדיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. זה כבר מתחיל לראות כמו משהו אישי. אז קודם כל קשה להימלט מהתחושה הזאת, זה ברור לגמרי. אני באופן אישי, כלומר, המשבר שלי, נקרא לזה עם דוקטור מנדלבליט, התחיל במקום אחר. ביום שהוא הגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, כפי שהזכרת, אני בכלל ציפיתי ממנו, בתחילת אותה מסיבת עיתונאים בצהל החדין, להתנצל על העובדה שאת כל הדברים הלא חוקיים שנעשו בחקירות, שהוא בעצמו כותב לראש לשכת עורכי הדין במכתב גלוי, לא היו פעולות, לא השתמשו באמצעים אלימים או לא חוקיים כלפי הנחקרים. זה שהשתמשו באמצעים כאלו זה חמור מאוד. יותר חמור מזה, זאת העובדה שהכפופים ליועץ המשפטי ידעו את זה, העלימו את זה ממנו, נתנו לו להגיש כתב אישום כנגד ראש ממשלה, הוא לא ידע מזה. ציפיתי לפחות להתנצלות. זה נחשף עכשיו בתמלילים, כן? זה נחשף אז בתמלילים, זה נחשף אז בכתבה של עמית סגל, זה נחשף עם הגברת שנלצה. וגם עכשיו, כל פרשיית אלוביץ' וכל הדברים. ז'קחן וכו'. לגמרי. והוא עד היום לא... העובדה יותר חמור, כמו שאני אומר, יותר חמור מכללה בשולי החברה, או יותר חמור משחיתות של פלוני אלמוני, יותר חמור מזה שהמערכת עצמה, מערכת התביעה הכללית, מכסה. השופטת לאחרונה, אפרופו, במשפט ראש הממשלה, שואלת על התמלילים שמשום מה לא תומללו בצורה מלאה, הועברו לצד השני. הדברים האלו אסור שיקרו במדינה שלנו, דווקא בגלל שמערכת אכיפת החוק היא חשובה. במשפט ראש ממשלה, כלומר, במשפט שעוסק בראש הממשלה, כלומר, מה יעשה האדם הפשוט בשטח, האדם הפרטי, האזרח הפרטי, שאין לו את הכוחות ואין לו את ה, אתה יודע, ואין לו גם את התקשורת שמסקרת, חלק מסקרת, לא כולם מסקרים, כן? אל תגלה להם שיש דברים אפלים במשפט הזה. מה יעשה? רואה האזרח הפרטי, מה יעשה? האזרח הפרטי, מה שהוא רואה היום, שסטנדרטים כפי שהם היום בפרקליטות המדינה, חייבים להשתנות. כלומר, הסטנדרטים האלו, את יודעת, יש מדד המדינה המושחתת. המדד הרציני של מדינה מושחתת זה לא כמו שאמרתי, שאזרח פושע. זה קורה. כשהמערכת פושעת, כשיש לך רות דודים, כשיש לך פרקליט מדינה שמתקשר לחן קוגל, לראש מכון רפואה משפטית, כן. ואומר לו, כמו שפרסמה השופטת גרסטל, נציבת הביקורת לשעבר, ואומר לו, תשנה חוות דעת רפואית. יעלה על הדעת? דיברתי איתה באופן אישי. הייתה בשוק, יעלה על הדעת? במדינה מתוקנת? שפרקלים, לכן הסטנדרטים האלו חייבים להשתנות, כן. והם השתנו. אז בוא נלך, אוקיי, אז אתה אומר השתנו, אז בוא נלך, באופן ישיר למה שקרה אתמול בבגץ, כן? ביטול הריסת ביתו של המחבל. אתם היום בבוקר הייתם צריכים להגיש פסקת התגברות. קודם כל, מה שקרה, נתחיל בזה שמה שקרה אתמול בבגץ, עוד לפני ההתערבות של השופטים, שהיא כמובן בלתי חוקית, ההמצאה הזאת שנקראת מידתיות, אחת עילות הפסלות שפרופסור ברק החליט לעצמו, אין לה שום מקור חוקי, פה במשכן הזה מעולם היא לא נקבעה כדבר חוקי, ופשוט השופט מזוז, שאגב, זאת עמדתו תמיד, ששימוש בהריסת בתים, הוא היה נגד זה כיומש, הוא היה נגד זה בעמדות מיעוט, הוא הלך פה אגב נגד פסיקה של בית המשפט בעשרות מקרים, שאפילו בית המשפט אישר את תקנה 119, ככה שהנושא, מה שאת אומרת זה לגמרי נכון, כלומר בית המשפט אתמול גם נכנס בנעלי הרשות המחוקקת, המציא את המידתיות, כן. ופסל, גם נכנס לנעלי הרשות המבצעת, מאיפה התעוזה של השופטים? אני בשואל במלוא הכנות. ללכת נגד חוות דעת מקצועיות של מערכת הביטחון, שאומרת, ופה, במשכן הזה, עשרות פעמים, באו השבק ואמרו לוועדת חוץ וביטחון, אמרו לנו, אני לא הייתי אז, אבל אמרו לוועדת חוץ וביטחון, כמה, רמטכ"ל אייזנקוט, בהמון מקרים, כמה הריסת הבתים היא אפקטיבית, כמה עשרות אנשים הביאו, הסגירו את הילדים שלהם טרום פיגוע, או אחרי פיגוע, כדי שלא יארס להם הבית. אז אני שואלת שוב, ואומר, חוות הדעת המקצועית שלי. הזמן שלנו קצר, אני שואלת שוב. כן. למה אתם לא מגישים פסקת התגברות? קודם כל, פסקת התגברות, הסיטואציה הפוליטית היום, ברור לך ולי שאנחנו את הקלה קיבלנו עם הנדוניה, כמו שאומרים, ובמערכת הפוליטית, בהסכם הקואליציוני הזה, השינויים האלו לא יוכלו להתבצע. כן. למעט נושא הריבונות שהוחרג, ואני עדיין מקווה מאוד שהוא יבוצע,
ופועל לשם כך. הנושא הזה הוא מחוץ להסכם הקואליציוני, ולכן אני שמח מאוד שיש חברי כנסת, כמו הגברת שקד ובצלאל סמוטריץ', שהם לא מטרילים, להפך, הם נותנים תזכורת חשובה. אם הייתי יכולה להרחיב איתך בנושא הזה עכשיו, לא מטרילים, של פסקת ההתגברות של איילת שקד, אבל אני לא יכולה, כן. פשוט לנו זמן להרחיב. החוק הזה התנגדתי אליו, כתבתי לה. אני רוצה מילה על הצעה לסדר אתמול, כן. בנושא האפליה של תושבי יהודה ושומרון ובקעת הירדן. כן. שלך, שיוזמה שלך. לא, גם. יוזמה של חבר הכנסת סמוטריץ', אני הצטרפתי להצעה אוקיי. לסדר הזאת, להצעה לדיון. כמובן זה מצב אבסורדי, אנחנו 53 שנה מאז שחרור חבלי יהודה ושומרון, אנחנו מעל 72 שנה לקום המדינה, ועדיין כמעט 500,000 יהודים חיים תחת ממשל צבאי. זה דבר אבסורדי בלתי מתקבל על הדעת. מזכיר לך, כן. שאפילו, או אפילו ערביי ישראל, 148 היו תחת ממשל צבאי. לקח למדינת ישראל 15 שנה, עד 63, קצת אחר כך, לבטל את הממשל הצבאי, וטוב שעשו ככה, ולהעניק להם אזרחות רגילה, וליהנות מכל, באופן שוויוני, מכל תנאי האזרחות. אנחנו, מעל 50 שנה, כמו שאמרתי, 53 שנה, לא 15, מעל 53 שנה, שהיהודים ביהודה ושומרון הם היחידים שתחת הממשל הצבאי. הרי המנהל האזרחי הוקם כדי לטפל בערביי יהודה ושומרון, אבל מאוסלו הם כולם תחת הרשות הפלסטינית, היחידים שנשארו תחת הכיבוש, כן. כמו שקוראים לזה. זה היהודים, זה דבר בלתי אפשרי. אנחנו חייבים לסיים. עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה. שמחה. חברים, אנחנו רוצים פסקת פרסומות אחרינו, שידור נוסף של הרעיון של ראש הממשלה אתמול אצל איטל שמש במהדורה. אנחנו נתראה מחר, כאן במשכן הכנסת בשעה 4. המשך ערב נעים. We'll be right back.